האם זה שמפסיקים לאכול סוכר, קמח ומזון מעובד, אומר שמפסיקים ליהנות מהאוכל? זה הפרדוקס של ההתמכרות לאוכל. לאנשים שבאמת בשבילם המאכלים האלה ממש גורמים להם להתמכרות, זה בדיוק ההפך. היום אני נהנית מהאוכל שלי. אני אוהבת אוכל. אני נהנית מהאוכל שלי הרבה יותר מאשר כשאני השתמשתי באוכל כאמצעי לבילוי. כי בעצם מה שקרה זה שלא היה דבר כזה לבלות בלי שיהיה אוכל שמה. אבל כשאני, אז הייתה לי איזה מין ציפייה מאוד גדולה לאיזה וואו מאוד גדול שכל המנות האלה, אם זה מה שקניתי במקולת או מה שתכננתי לאכול או מה שיהיה באיזשהו אירוע או מה שאני אכין בשביל איזה חג, אז הייתי באיזה ציפייה מאוד מאוד גדולה כשהייתי עמוק בהתמכרות שלי, ואז כשהייתי אוכלת אותו זה כאילו לא הגיע כאילו זה לא ענה על הציפיות באמת, זה לא שינה את מצב הרוח שלי כמו שאני קיוויתי שהוא יעשה. אפילו הטעם, זה כאילו לא הגיע כאילו לנקודה הזאת שאני חיפשתי. אז אכלתי יותר. ואז רק רציתי יותר. וזה גרם לי להנות הרבה פחות מהאוכל. היום שאני לא משתמשת באוכל כאמצעי לבילוי, לא משתמשת באוכל כמו סם שישנה את מצב הרוח שלי, אני נהנית מהאוכל הרבה יותר. וזה בדיוק מה שקורה בתוכנית שיטת יד. הרבה מדברות על זה, שפעם לא אהבתי לאכול סלט, היום אני נהנית מהסלט. לא אהבתי פרי, זה כאילו פרי. היום תפוח זה כאילו וואו. או עגבניית שרי זה וואו. כי בלוטות הטעם גם פחות, כאילו אין את ההכרה של החושים. לא בהרגשה, לא בטעמים. ומה שזה מאפשר זה בעצם להנות הנאה בריאה וטובה מאוכל טוב ובריא ואמיתי, במקום כל הזמן לחפש איך אני מבלה דרך האוכל. אז כל האנשים האלה שלפעמים כשאני אומרת לאנשים שאני לא אוכלת סוכר וקמח ומסתכלים עליי במין מבט מרחם כזה, וואו, כאילו איך אפשר לא לאכול את זה? זה אחת מהנאות החיים. ההנאה של אוכל, הנאת החיים שאוכל, זו הנאה הרבה יותר אמיתית והרבה יותר כנה וטובה. בגלל דווקא שאני הפסקתי לאכול את המאכלים שפועלים עליי כמו סמים וממכרים אותי. וגורמים לי בעצם להיות אומללה, לא להיות יותר שמחה. וזה המסר שלי היום. זה הפרדוקס של ההתמכרות לאוכל. דווקא כשמפסיקים לאכול את המאכלים האלה, או מפסיקים להשתמש באוכל בתור בילוי, אז זה מאפשר להנות, כמו שנועדנו להנות, מאוכל אמיתי. אם את התחברת למסר הזה, ואת גם היית רוצה להיות במקום הזה של להנות באוכל, במקום להשתמש בו, כמו סיגריות או סמים, סדנה חדשה של משקל בריא וראש חופשי נפתחת בקרוב, כנסי לקישור בתגובה ראשונה, או בקישור שנמצא בתיאור של הווידאו הזה. להתראות.